בתקופה שבה תושבי אירופה חווים את הבצורת הקשה ביותר, תושבי אפריקה כבר חווים את ההשלכות הקטסטרופליות שלה. מרוקו היא אחד בין מספר מדינות בצד השני של הים התיכון, המתמודדת עם בצורת חסרת תקדים בעשורים האחרונים. בעלי חיים מתים. אוכלוסייה חווה מחסור חריף במזון ובמים. לפי הנתונים הרשמיים האחרונים, מפלס המים במאגר המספק מי שתייה למספר ערים, כולל הבירה הכלכלית, עומד על 5% בלבד. בקנה המידה ארצי, קצב המילוי של המאגרים הוא פחות מ-28% לעומת 46% בשנה שעברה. יותר ממיליון בני אדם נקרו מביתיהם, והם בסכנת רעב עקב הבצורת ההיסטורית בסומליה. עונת הגשמים במדינה נמשכת בדרך כלל בין מרץ עד יוני, אך השנה הסתיימה במאי. בנוסף, כמות המשקעים הייתה נמוכה בשיאה. וביוני לא ירד גשם כלל. ב-19 באוגוסט פרסמה תוכנית המזון העולמית של האום דוח שיותר מ-7 מיליון אנשים בסומליה, וזה כמעט מחצית מאוכלוסיית המדינה, חווים מחסור חריף במזון. וכבר 213 אלף אנשים כבר סובלים מרעב. אותו דוח אומר כי 22 מיליון בני אדם באתיופיה, קניה וסומליה נמצאים כיום על סך רעב, עקב שנות הבצורת המתמשכת. לא נותר מקום על פני כדור הארץ שלא חווה את ההשפעות של שינויי האקלים. על פי תחזיות של סוכנות האנליטיקה העולמית, IEP, עד שנת 2050 יותר ממיליארד בני אדם יכולים להיות עקורים ברחבי העולם. עקב שינוי האקלים כולל, בהתחשב במגמת הגברת האסונות האקלים והשלכותיהם, האם יש לאנושות את הזמן הזה? וכמה אנשים באמת יצטרכו להגר בחיפוש אחר מקום מגורים? דבר אחד מובן מאליו, שלאחר ההיכרות עם החוויות חיי הפליטים והעקורים, ניתן להבין מה מצפה לאדם שמוצא עצמו בעמדת פליט בחברה מודרנית, עם הדומיננטיות של מערכת ערכים צרכנית. נכון להיום, ישנן תגליות והמצאות רבות שיכולות לשנות באופן מיידי את חיי החברה לטובה. אך ניתן ליישם אותן רק במתכונת היצירתית, שבה מערכת ערכים כולה מכוונת לחיים נוחים ובטוחים של כל אדם על הפלנטה.